אז מה הולך חברים יקרים? אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, כי אנחנו ממש קרובים ל-100,000 רשומים. אז אם אתם פה וחדשים, אני אשמח עכשיו שתירשמו לערוץ עם פעמון, קלטו איזה חיוך אתם עושים לי על הפנים. אז הסבר משימות שבוע אחד בפורטנייט, זה הולך להיות טיפה מסובך, הבטל פאס, אז כמובן חייב לעשות משימות העונה, אז תקשיבו כמובן למה שאני מסביר לכם בסרטון, מסביר לכם על הבטל פאס, על כל מה שצריך. אני רוצה להגיד לכם שאני עושה סרטון מטורף לכל מי ששולח לי תמונה של מכות שלי בחנות MTI, וכמובן הוא קנה את הבטל פאס, תשלחו לי או באינסטגרם או בדיסקורד, יש לכם גם הדלפות סודיות באינסטגרם, מוזמנים לעקוב. בואו נראה קצת יותר תמיכה בסרטונים ונגיע ליותר מ-1,000-2,000 לייקים, בבקשה תכבדו ותאריכו, לא משנה מתי אתם צופים בסרטון. סופרמן, המון שדרוגים, אני הולך להסביר לכם איך עושים הכל, יאללה בואו נעבור לסרטון. אוקיי, אז מה הולך חברים יקרים? סוף סוף עונה חדשה, המון דברים חדשים, חלליות, לאנצ'פדים, ונדינג משין, כל כך הרבה דברים. אני הולך לספר לכם כל כך הרבה דברים על העונה החדשה שאתם חייבים לדעת, ושימו לב, כמובן אני הולך גם לקנות את הבטל פאס, אז אני רוצה לעשות לכם הפתעה, כל מי ששולח לי תמונה שהוא קונה עם הקוד שלי בחנות MTI, כמובן לא לשכוח לשים אותו שהוא קונה את הבטל פאס עם הקוד שלי, שישלח לי או באינסטגרם או בדיסקורד, אני מכין סרטון גדול ומטורף. אז תודה רבה, אינסטגרם ודיסקורד כאן בתיאור. אז בואו נקנה את הבטל פאס, ו3, 4, קנינו את הבטל פאס המטורף הזה, וואו חברים יקרים, שווה. נעשה לכם גם הסבר על הבטל פאס, כמו שאתם רואים כרגע אני קיבלתי את הסקין קיימרה, אם אני לא טועה אומר את זה נכון, וכמובן 5 כוכבים. שימו לב חברים יקרים, כדי לקנות משהו, כדי להרוויח נגיד את הוויבקס, יש לנו כרגע מצד ימין למעלה, ככה זה הולך להיות, אנחנו נרוויח כוכבים שנעשה משימות. עכשיו שימו לב, כדי עכשיו אם אני נגיד רוצה לקנות את הוויבקס, בא לי מהוויבקס, אז אני לוחץ על זה ובזבזתי 5 והבאתי מהוויבקס, זהו פשוט ביותר. וכמובן לכל מה שתרצו, כמובן סופר, מה שאתם תצטרכו לדעת, אני ממליץ לכם להירשם לערוץ עם פעמון, אחות שנייה ב-100,000 רשומים. אז יאללה בואו נעבור להסבר למשימות ונסביר לכם מה עושים. אוקיי, אז המשימה הראשונה היא להגיע לבליבר ביץ', ואנחנו נצטרך לדבר עם 3 בוטים. שימו לב שאתם חייבים לעשות את כל המשימות כדי להשיג טירים בחינם. אנחנו באים מדברים, ובואנה, נתנה לי גם איזה SMG לג'נדרי, והשלמנו 1 מתוך 3, בואו נדבר עם עוד 2 בוסים. אוקיי, אז הבוס השני נמצא ממש ליד האגם, בסדר? הוא נמצא ממש פה, הוא ממש קרוב לבליבר ביץ', אז תגיעו לפה, ואתם צריכים לדבר איתו, ושימו לב חבר'ה, גם שחזרו לאנצ'פדים והמון דברים שווים, אתם מדברים איתו, הופה, הקטי בו, אבל זה השלים לי את המשימה, וצריך לדבר עם עוד בוס אחד, אז יאללה בואו נעבור לאחרון. אוקיי, והבוס השלישי נמצא בריטרו, הוא נמצא ממש פה, תבואו, בואנה, נתן לי סקאי לג'נדר, יש לי מזל, אולי בגלל שאני שם MTI, ושימו לב חבר'ה, תראו את הלמות, אני חייב להראות לכם, תראו איזה מיוחדות, תראו הלמה בורחת, אני אשכרה צריך להוריד ל-HP, תראו, והיא מורידה לנו. טוב חבר'ה, לקח לי המון זמן להוריד את הלמה, שימו לב כמה בניות, 500, ותראו איזה לוט מטורף יוצא ממנה, אז זה ממש שווה, הלמה בורחת, ובואו נעבור למשימה הבאה. אוקיי חברים יקרים, אז המשימה הבאה היא, כמו שאתם רואים, אני נמצא באולי, בדיוק פה, לעשות משימה מהטלפון, אני אבחר במשימה שוטגן דמג' או להגיע למהירות של 80 עם אוטו, נלך על זה. ושימו לב, השלמתי את המשימה, זהו, זה מה שהייתי צריך לעשות, ולא חייב גם להשלים את הקווסט, אז יאללה בואו נעבור למשימה הבאה. אני מזכיר לכם שזה המשימה השנייה מהמשימות לג'נדרי שאתם חייבים לעשות כדי להרוויח המון המון כוכבים בעצם. אז המשימה השנייה היא סך הכל להגיע לאזור הזה במפה, נכון? זה האמצע של המפה, וסך הכל לחצוב 100 אבן. זהו, זאת המשימה הפשוטה ביותר, ושימו לב, זה משימות לג'נדרי שנותנות לכם הרבה כוכבים כדי להשיג, שימו לב, המון כוכבים כדי להשיג סך הכל מה שאתם רוצים לקנות מהחנות. המשימה השנייה של משימות הלג'נדרי היא סך הכל לאסוף 3 נשקים שונים במקומות שיש בהם שומרים. אז זה אזור ראשון נמצא לכם כאן, כמובן גם פה יש לכם, גם פה, אבל תבואו לפה ופשוט תיקחו מהצ'סטים המיוחדות האלה. נגיד זה, אני פותח את זה, אז לקחתי נשק אחד, עכשיו אני צריך עוד 2 סוגים של נשקים, אז בואו נמשיך לחפש. אוקיי, אני עדיין באותו מקום, וגם פה יש עוד תיבה כזאת, אני צריך להרים ולקחת עוד סוג של נשק ועוד סוג של נשק, וזהו, רק הרמתי 3 נשקים וסיימנו עם המשימות לג'נדרי, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הרביעית של הלג'נדרי היא להגיע לבית הסודי של... מי זה אם לא ג'ונסי חברים? זה נמצא בדיוק כאן, בסדר? תבואו לפה, תיכנסו, ואתם תצטרכו ללחוץ על זה,
ובואו נעבור למשימת לג'נדרי החמישית שלו, זה מלא אקספי. אני ממליץ לכם לעשות את כל המשימות בטים רמבל, ככה יהיה יותר פשוט. והמשימה האחרונה של הלג'נדרי, כמו שאתם רואים, באתי לפה, אני צריך ללחוץ פה על הברווז הזה, זה נמצא כאן בריטל, ונשאר לי עוד שני מקומות, שזה פלזנט פארק ועוד מקום, אז בואו נעבור אליהם. כמו שאתם רואים, הברווז השני נמצא בתחנת דלק של פלזנט פארק, אז תבואו לפה, וכמו שאתם רואים, לוחצים עליו, ובואו נעבור למיקום האחרון. והמיקום האחרון נמצא בבליבר ביץ', ממש כאן. זה נמצא בבריכה, תבואו לכאן. וכמה כוכבים עכשיו יש לנו, זה אחד המטורפים, אנחנו יכולים לקנות מה שאנחנו רוצים בבטל פאס. אז יאללה, יש לנו משימה נוספת שתביא לנו כמובן המון כוכבים כדי לקנות דברים מהבטל פאס, ואנחנו נצטרך לשדרג נשק שער כל 3 פעמים, זה לא משנה איפה. וזה נמצא לכם בסטימי ויש לכם גם בריסקי, בסדר? וכמובן בואו נעבור למשימה הבאה, והמשימה הבאה היא סך הכל לפתוח 7 תיבות, תבואו לסטימי או בקרגי, אני בחרתי בסטימי, וזהו, בואו נעבור למשימה הבאה. אוקיי חברים, אז כמו שאתם רואים יש לנו 30 כוכבים ועוד 4 שיקויים כאלה שהם זרוקים במפה ואנחנו חייבים לקחת אותם. עכשיו אני אסביר לכם איך בעצם לקבל את כל השדרוגים של הסקין היפה הזה. תראו איזה שדרוגים יפהפים יש לו, זה הכי מכוער בארץ. אז כמו שאתם רואים, נגיד יש לי 2, אז אם אני רוצה אני פשוט לוחץ על זה פעם אחת, כמובן הולד, וקונה את זה, וכל הזמן אנחנו יכולים להשיג שדרוגים לסקין היפה הזה, הוא לא באמת יפה. ושימו לב חברים יקרים, עכשיו יש לי 30 כוכבים וכל פעם מה שאני ארצה אני אקנה, שבעצם נעבור את הסטייג' 1, אנחנו נעבור ללבל 10, שנהיה ברמה 10, אנחנו נוכל לקנות מפה, לצורך העניין בא לי את הריקוד הזה, אז אני לוחץ ריקוד ארוך וקניתי אותו כמובן, והוא ממש יפה, וקניתי אותו בעוד 7. אתם רואים? כמו שאתם רואים, זה ממש פשוט. עכשיו המון מכם גם שואלים על סופרמן, מתי הוא יגיע, איך להשיג אותו, אל תדאגו, אני אראה לכם סרטון מטורף איך להשיג אותו, את כל הסטיילים המטורפים שלו. אז אני באמת ממליץ לכם להירשם לערוץ עם פעמון ולתמוך עם הקוד MTI. ופה יש לנו בונוסים של ריוורדים. כל מה שאתם צריכים לדעת בעצם מה זה בונוס, שנגיע ללבל 100, אנחנו נוכל להגיע לכל מיני שדרוגים מטורפים ולעשות כל מיני סטיילים מטורפים. וזה הבטל פאס, כמו שאתם רואים, זהו פשוט ביותר חברים יקרים. כל תמיכה בחנות, אם אתם קונים את הבטל פאס, לא לשכוח חברים יקרים, שלחו לי באינסטגרם או בדיסקורד. כל מי שיעקוב אחרי באינסטגרם, יש שם מלא הדלפות נדירות שרק אתם יכולים לראות. תודה רבה על כל הצפה בסרטון עליכם בעולם. אם אתם רוצים עוד הסבר למשימות, תרשמו לי אשטג מוטי, אני רוצה הסברים. אוהב אתכם ויאללה, נתראה בסרטונים הבאים.